מה קורה חברים? פה שגב, ואיתי היום גיא, תגיד שלום. מה קורה? והיום אנחנו משחקים CSGO, בסתם פרייבט מאץ', 1 נגד 1 אוופים. שיחה שלא העליתי המון זמן, היה לי כמה דברים חשובים לעשות, אבל עכשיו אני חוזר בגדול. אז אנחנו נעשה סיבוב אחד עד 15 ראונדים, או עד 8, אני לא בטוח. בוא נתחיל. וכן, בוא נתחיל. ורק רציתי להגיד, שתכתבו לי איזה משחקים אתם רוצים, ואני אנסה לשחק במה שאתם רוצים. טוב, אז יאללה, מתחילים. גיא מוכן? כן. צא. לא נורא. טוב, 1-0 לי. 5 שניות לקח הראונד. טוב. הופ. איי, זה חרוץ. הופה. תחליש טיפה את המיקרופון, טיפה. אוקיי, סבבה. הקרב הוא עד החצי. כן. ידעתי שם. זה אומר כאילו שאסור פשוט לעבור את החצי. ואנחנו מנסים כמה שפחות ללכת לצדדים. כדי שזה יהיה קרב. וואו! אתה תראה את זה! ראיתי אתכם מבצבץ ואז פשוט הרמתי את ה... טוב, יאללה. יפה. 2-2. האמת שלא ציפיתי שתהיה שם. מה הייתי בזה שתהיה שם? וואי, זה פגע בחבית עוד שנייה עליי. רילודינג. אז שוב, אני מבקש שישלחו לי משחקים. אוי, הוא פגע בי. וואו, איזה מזל. זה היה ראונד ארוך. כן, זה אחלה ראונד. GG. כרגע אני מצלם תוכנה עם התוכנה הזאת, כי התוכנה האחרת לא עובדת לי. אוי. לא! אני פוגע בך אבל לא הורג אותך. כן, אבל הפעם פגעת בקיר ואז בי, אז זה הוריד לי פעם ממש קצת, יחסית. איך מנצח בזה? אוי, נייס שוט. הייתי קרוב. 4-3. כן, צמוד. שתינו משחקים כזה סבבה באוואפ, לא פרוים בטירוף. לא, נו, אני כל הזמן עושה אותו טעות. טוב, הוא ישבה ל4-4. 7 ראונדים האחרונים, או שהראשון שמגיע ל8, אני חושב. וואו. עשיתי את זה מהחבית, אם זה היה פוגע זה היה נדיר. זה היה פייל אבל. פגעת. וואי, הבלת אותי. מה? ראיתי את הראש שלך מציץ. טוב. זה היה צמוד. כן, אז שוב, נשחק כל מיני משחקים, לא רק ב-CSGO. פשוט רצינו לגוון קצת. פגעת. וגיא ישחק איתי די הרבה. פגעתי? כן. וואו, באמת פגעתי? 40 HP נשארו לי. כן, אני רואה. טוב, יש לי עוד סיכוי לא מאוד גבוה. אפשר אם אתה רוצה סכינים ודברים. לא, נראה לי שנעשה את זה ארופים, כי אמרנו 1v1.
נו, ראיתי אותו. יואו, יש לי פה מזל. יאללה, טוב, אם אני עכשיו מנצח את כל הראונדים, אז ניצחתי. אני צריך רק עוד ראונד אם אחד. הוא מנצח את זה, אז הוא ניצח. איזה מתח. לא, פייל. לא! לא אמרתי. לא ראיתי אותך. יא נינג'ה. יאללה. תן בראש. לא, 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 לא. יאללה, אני יכול לעשות את זה, קדימה. אם אני מנצח את זה, זה יהיה הראונד הקובע. ואז באמת זה יהיה מגניב. לא, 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 לא. אוי, ראיתי הוא אותך. קלט אותי. יואו! שנייה אחת היית יוצא, היית מת. או! ג'י ג'י. טוב, וואי. אז תודה שצפיתם. תנו לייק, תנו סאב, ויאללה יאללה ביי. ביי.